בן אדם ישר קם בבוקר אינסטגרם, טיק טוק, סנאפצ'אט, אינטרנט, גוגל מט, מוח שם, פייסבוק, ראשי תיבות פיתויים יותר סביבים בו ונהיה קדושים. לייק זה להיות יותר קדושים. קודם כל אתה לא דפוק, את לא דפוקה. יש דפוק רק השניצל. את צדיקה, אתה צדיק. אבל אפילו אם נזרום שכן, הוא אומר רבי נתן, הבן אדם הכי פשוט, הנשמה שלו יותר גדולה מכל התאוות של העולם. בוודאי יכולה לעמוד נגד כל העולם עם כל התאוות. כל הבקבוקים ריקים. השאלה במה אתה ממלא אותו, אתה יכול למלא אותו ביין ששווה וואו! ואתה יכול למלא אותו כל יהודי הוא בקבוק. השאלה מה אני ממלא את המוח, האם אני ממלא אותו בתורה, בתפילה, ביראת שמיים, או שאני ממלא אותו בשטויות. מה יצר אומר? לא, אני כלום. אני אומר לא, פה לא צריך ענווה. פה צריך גבורה, פה צריך ויגבה ליבו בדרכי השם. למה השם מביא את הגאווה? רק בשביל זה. לא להתגאות על אחרים, שופרוני, רכבים, פריחה פרטית, אינסטגרם, תמונות, מה אתה עושה, מה את עושה, כולו מבואס בפנים. לא. ויגבה ליבו בדרכי השם, אומר רבי נתן, שצריכים להגביה ליבו בדרכי השם, לדע כי כל אחד מישראל בשורשו רחוק מעבירות מאוד מאוד. יהודי לא קשור לעבירות. כל אחד מישראל בעל כוח נעמוד נגד כל העולם, נגד כל התאוות. ולכן בן אדם צריך אף פעם לא להתייאש. ואיך זוכים לזה? אומר רבי נתן, רק על ידי הכוח של הצדיק.